ואני מבקש לעבור אל עודד שחר במפלגת העבודה. עודד. ובכן, כאן במפלגת העבודה נרגעו הרוחות, איתנו ברגיעה, קצת יותר רגוע, ישראל קיסר, המזכיר הנבחר של ההסתדרות. ערב טוב לך, אדוני. ערב טוב. מר קיסר, עברת תקופה לא קלה, ההסתדרות עברה תקופה לא קלה וגם המדינה. האם אתה מתכוון להמשיך באותן רפורמות שהתחלת בהן, בלית ברירה אולי, לפני הבחירות? קודם כל זה לא בלית ברירה, אלא המשברים האיצו את השינויים. ואני הולך להמשיך בשינויים שהחילותי בהם. באיזה כיוון? בכיוון של קודם כל לשתף יותר את נציגי העובדים והעובדים בכל מערכות ההסתדרות, כפי שעשינו את זה עכשיו במערכת הבחירות. לעורר יותר גישה משקית ואחריות ניהולית, יותר שוויון בתוך המערכת, ושהמפעלים הכלכליים יישאו את עצמם. מפעלים שלא נושאים את עצמם יאלצו, מפעלים של ההסתדרות יאלצו להמשיך ולפטר עובדים, אלפי עובדים? לא חייבים לפטר, צריך פשוט לעודד אותם, להגדיל פריון, להגדיל אחריות, להוציא אם המשבר או ההפסד הוא מגורם חיצוני. אבל אם הגורם הוא ניהול לא תקין או יחסי עבודה גרועים, יסיקו מסקנות, כדי שהעובדים לא ישלמו את המחיר. מר קיסר, ההסתדרות תמשיך להיות גם איגוד מקצועי וגם מעסיק? לא, עשינו כבר הפרדה, וכפי שאתה יודע, מזכיר ההסתדרות אינו יותר יושב ראש חברת העובדים. אין לזה שום סיבה לחשוש מזה שההסתדרות יש לה משק, שהרי אין לנו שום קונפליקט עם ההון, כי אנחנו לא מקבלים אגורה אחת מההון. הבעיה של המשק של העובדים, כמו של המשק הכללי, זה שהוא מפסיד. אם הוא מרוויח, לא יהיה שום קונפליקט. מר קיסר, הסתדרות חזקה תיתן יד לממשלה בתוכנית כלכלית חדשה, תוכנית כלכלית כואבת? בעבר אם היה צורך, נתנו, אני לא רואה כרגע באופק צורך בזה, כי את הדברים הקשים כבר עברנו ב-85, לא עושים מעשה של 85 כל שני וחמישי. עברנו בתחילת 88, תוכנית די קשה. זה לא תוכניות קשות, אתה צריך לזכור, פה מדובר על תיקונים, ואנחנו ננהג באותה מידת האחריות, ואני שמח שציבור העובדים, לאור תוצאות ההצבעה, שוב הוכיח שהוא לא נוטה לדיבורים דמגוגיים, פופוליסטיים, ודווקא אנחנו שלפעמים נקטנו ביד לא כל כך קלה, שנראה לכאורה עומד בניגוד לאינטרס העכשווי של העובד, נתן בנו תמיכה, כי הוא העריך שמה שעשינו זה לטובת העובדים, לטובת המשק. אין לנו שום אינטרס אחר, ודאי לי אין שום אינטרס מאשר מחויבות לציבור העובדים, שנותן את תמיכתו בהנהגת ההסתדרות ובי, ולא אני חייב, ולכן אנחנו נמשיך באותה מידת האחריות להנהיג את ההסתדרות. אני מודה לך מאוד, אדוני מזכיר ההסתדרות, אתה יוצא מכאן לבית הוועד הפועל, ואנחנו עוברים מכאן אל מטה הליכוד. בבקשה. ובכן, כאן במטה הליכוד האווירה שקטה מאוד, למעשה נותרו כאן מעט מאוד אנשים, העולם אינו מלא, רק שרים בודדים הגיעו לכאן הערב, דבר המלמד על מידת העניין אולי, שיש בליכוד כלפי ההתמודדות הזאת על הבחירות להסתדרות. מכל מקום עדיין מאמינים ומצפים כאן שבמהלך הלילה, כאשר יגיעו תוצאות האמת, תשתנה התמונה ואולי הליכוד יגיע אל מחסום 30%. מכל מקום זאת תמונת המצב כאן בשעה זו, מאוד שקט, מאוד מינורי, וזאת השעה הנכונה לשאול את השר יצחק מודעי הנמצא איתנו כאן, כיצד אתה רואה, אדוני השר, את התוצאות של הערב? האם יש מקום לעצב כאן? האם יש מקום לשמחה במערך? לא, למערך ודאי שאין שום מקום לשמחה. זו פעם ראשונה שהמערך יורד קרוב לקו האדום. הוא שולט בהסתדרות, מפא"י לפניו ואחר כך המערך מאז ימי טרום המדינה. והנה הוא מתקרב מאוד, ואני מקווה שבמרוצת הלילה ירד מתחת לקו ההגמוניה האבסולוטית בהסתדרות. כלומר, מתחת לקו 50%. אמת. השר מודעי, האם אתה גם שותף לקביעת ראש הממשלה שאמר שיש חשיבות והיבטים מדיניים למערכה להסתדרות? אני מוכרח לומר שאני לא ראיתי אז, ואמרתי כך, שאני לא רואה קשר בין הבחירות להסתדרות לבין ההיבטים המדיניים. ההסתדרות עמוסה בבעיות אין קץ, שהן בעיות המדינה, הן לא בעיות ההסתדרות. יחסי עובד-מעביד, יעילות העובדים, הנושא של מעסיק ועובד בו זמנית, נציג קולבויניק כזה, הוא מייצג את כולם. אלה הן בעיות מרכזיות, משק העובדים ההולך ומתמוטט, ובאופן ספציפי מפני שהוא משק העובדים. כל זה דורש
טיפול מרכזי. למה צריך לשים על הגב החצי שבור הזה גם בעיות מדיניות? מה אם כן תמונת המצב שלך, המסקנה האופרטיבית שלך מהתוצאות של הערב הזה? נכון שהתוצאה הכללית כבר ידועה, אבל אם המערך ירד מתחת לקו ה-50, אז יהיו לי מסקנות אופרטיביות מרחיקות לכת. אם הוא יישאר מעל לקו ה-50, אני אציע להתחיל כבר להתכונן לסיבוב הבא בבחירות להסתדרות. קשה מאוד לשמור שלטון במדינה בלי להבטיח גם שלטון בהסתדרות, ובעיקר שינוי מבני כולל בהסתדרות. וגם העובדה שהמערך שולט גם בהסתדרות וגם באוצר, היא לא מוסיפה בריאות לכלכלת המדינה. אני מודה לך, אדוני השר מודעי, ואני מעביר את השידור אל דן רביב. בבקשה, דן. ואני הייתי רוצה לחדד מעט דברים שאמר יגאל לגבי מיעוט שרי הליכוד הנמצאים כאן, כי השאלה כאן נדמה לי אינה שאלה טכנית. לא נמצא כאן דוד לוי, לא נמצא כאן אריאל שרון, ונדמה לי שיש בכך גם בכדי להעיד על הקרע בתוך תנועת החירות, קרע שאולי הפריע לעצם המהלך של הבחירות להסתדרות. אתה מקבל את השסע הפנימי כעובדה שפגעה ביכולת התמרון שלכם בבחירות האלה, אדוני השר קצב? לא, אני לא מקבל את זה. אני בהחלט סבור שצריך לנתח את הגורמים לכך שהליכוד לא מימש את כל הפוטנציאל שיש לו בקרב הבוחרים להסתדרות, אבל בהחלט אינני מייחס זאת לחילוקי הדעות שיש בין המחנות, וודאי שלא הייתי מכנה זאת קרע, ודאי שלא הייתי נותן שום משמעות לאי נוכחות שלהם הערב כאן. כי היו בין היתר כאן ידיעות על יריבויות בתוך סניפים בין אנשי שרי החישוקים לבין אנשים אחרים. עצם העובדה ששמאי עצמו עבר ממה שמכונה מחנה דוד לוי למחנהו של שמיר, ודאי לא הוסיף לו תומכים בין המחנה של הצד האחר. בתנועת החירות והליכוד אנחנו כבר כמה וכמה שנים מתמודדים עם משטר של מחנות ויריבויות. זה מעולם לא השפיע על המאמץ המשותף של כולנו במערכות בחירות ארציות, הן לכנסת, הן לרשויות מקומיות והן להסתדרות, ואני לא חושב שהבחירות היום הן היו יוצאות מן הכלל. חד משמעית אתה קובע, אדוני השר, שהיריבות הפנימית לא השפיעה בשום צורה על תוצאות לבחירות הללו. מתוך ידיעה אני קובע בוודאות שלא הייתה שום השפעה על תוצאות הבחירות, כמובן לא לרעה. לגבי מועצות הפועלים, עדיין יש לכם תקוות, או שהקביעה לגבי 28% היא גם מעידה על כך שמועצות פועלים לא ייפלו בידיים שלכם? לא, אין בכך שום עדות. כמובן שהחלטת הרוב המוחלט של מפלגת העבודה בהסתדרות לצרף את הקיבוצים ואת המושבים לבחירות למועצות הפועלים הקשו עלינו במידה רבה מאוד, ואולי במקרים אחדים גם מנעו בעדנו לקבל את החלטות הרוב ואת תמיכת הרוב של הציבור בכל יישוב ויישוב, אבל אני מעריך שאף על פי כן אנחנו נצליח בכמה מועצות פועלים. ושאלה אחרונה אליך, אדוני, שמך עולה מספר פעמים כמי שעשוי היה להיות פופולרי ביותר בתפקיד ראש רשימת הליכוד להסתדרות. הוזכרו מספר שמות. עכשיו, כאשר המאבק הוא על כל וכל, על כל אחוז ואחוז, כסימן דרך לפריצת מחסום 30%, האם אתה חושב שטעות הייתה בידך שלא לרוץ לתפקיד הזה? ראשית, אני חושב שהפער בין הליכוד והמערך הצטמצם באופן משמעותי בבחירות היום, ואני לא הייתי רואה בכך חלילה כישלון. המערך ירד, הליכוד עלה, זו עובדה בסיסית. שנית, אין טעם לעסוק כרגע בספקולציות. אני לא יודע את התשובה לשאלה שלך. לא רצתי, הליכוד כולו התייצב מאחורי יעקב שמאי, וצמצמנו את הפער בין הליכוד והמערך. וזהו אולי אתגר לדיון בירושלים לגבי אישיותם של העומדים בראש רשימת הליכוד והפופולריות שלהם, והיריבות בתוך הליכוד, יריבות שקיימת אומנם, והשפעתה על תוצאות הבחירות ממטה הליכוד בחזרה לאולפן בירושלים. טוב דודו, אני חושב שעברה יותר משעה וחצי מאז שנסגרו הקלפיות, והגיע הזמן שנפנה ליעקב אחימאיר בוועד הפועל כדי לשמוע מה עם תוצאות האמת, האם מגיעות תוצאות אמת. יעקב אחימאיר, בבקשה. כן, ישראל, התחילו להגיע תוצאות האמת, ואני מחזיק בידי את התוצאות הראשונות של קצת למעלה מ2% מן הקולות שנספרו, אבל חלק ארי מ2% הללו של הקולות שנספרו הם מן ההתיישבות העובדת. על כל פנים, הנה התוצאות הראשונות של תוצאות האמת. ובכן, מפלגת העבודה, אמת, קצת למעלה מ60%, מפ"ם, קצת למעלה מ18%, מחל,
יותר מ-16.5%, רץ קצת למעלה מ-4%, והרשימה המשותפת היהודית הערבית כמעט 1%. כאמור, זהו מניין הקולות של למעלה מ2% מן הקולות שנספרו. עד כאן לפי שעה, ואני מעביר את השידור לחנן. תודה יעקב, אנחנו נמצאים כאן עם חבר הכנסת חיים רמון. ערב טוב חיים. ערב טוב, באמת ערב טוב. לכם זה ערב טוב. ודאי, הערב שקדם לזה והערב שקדם לערב שקדם היו ערבים פחות טובים, הערב הוא בהחלט טוב. רצינו למעלה מ-50% ורצינו את הליכוד מתחת ל-30%. בינתיים זה נראה טוב, אני מקווה שזה יימשך. אנחנו שמענו מהשידור מהליכוד על הקולות שנשמעים בתוך הליכוד. בואו נראה תמונת המצב בתוך מפלגת העבודה. האם רעיון הממשלה הצרה שהיה בחלל האוויר אצלכם במפלגת העבודה מקבל עכשיו חיזוק אחרי הבחירות להסתדרות? מוקדם לומר, אבל מה שברור הוא שאלה שפסלו שותפות עם הדתיים כעיקרון, אני מניח שכוחם כרגע ייחלש, מכיוון שהברית עם הדתיים, וישראל קיסר, צריך לאמר זאת לזכותו, הצליח לזכות בתמיכת כל המפלגות הדתיות, ללא יוצא מן הכלל. וייתכן, צריך לבדוק את הדבר, שתמיכה זו היא זו שתרמה לכך שמפלגת העבודה עברה את ה-50% ואיננה נזקקת או איננה חייבת להקים קואליציה בהסתדרות. כלומר, ניתן להגיע לברית עם מפלגות דתיות, ניתן לשתף איתם פעולה וניתן להגיע להישגים פוליטיים איתם. כמובן, בתוך משא ומתן קשוח, תוך עמידה על עקרונות, אבל בהחלט הנוסחה ליכוד דתיים מול מפלגת עבודה שמאל ייתכן ונשברה הלילה. ועוד שאלה אחת ביחסים שבין ההסתדרות ומפלגת העבודה. המערך תובע או תבע שינוי של אמת בהסתדרות. האם תדרשו עכשיו מישראל קיסר המנצח ליישם שינויים וראורגניזציה בהסתדרות? אני רוצה להאמין שלא נצטרך לתבוע, אלא ישראל קיסר עצמו, שהלך בסיסמה של שינויים, לא כטריק של בחירות, לא כגימיק, אלא כתשובה אמיתית למה שקרה בחברה הישראלית, כתשובה להסתדרות שצריכה לסגל את עצמה לסוף המאה ה-20. ישראל קיסר עצמו יבצע את השינויים. אני מניח שהמפלגה תהיה מעורבת בהם, וייתכן גם שיהיו ויכוחים על עומק, על היקף, על מהות השינויים. אבל בהחלט, כפי שהמפלגה הייתה מעורבת בבחירות הללו, בראשות המזכ"ל מיכה חריש, ואני מברך אותו על כך, תהיה מעורבת גם במגמת השינויים. ומילה אחרונה לישראל קיסר, הוא עמד בראש המערכה, הוא זה שנשא באחריות, וההצלחה היא בהחלט שלו, והוא ראוי לכל שבח. תודה רבה לחיים רמון, ואנחנו נשוב כנראה בהמשך עוד להיבטים הפוליטיים, ומכאן בחזרה לירושלים. שביעות רצון במפלגת העבודה, מדוע? כי על פי מדגם הטלוויזיה, ואולי הגיעה השעה לחזור על המדגם הזה, אם כן, על פי המדגם שלנו, של הטלוויזיה שנערך בידי חברת דחף, המערך קיבל 54%, הליכוד קיבל 28%, מפ"ם 10%, הרשימה המשותפת היהודית ערבית 5% ורץ 3%. יוחנן פרס, אנחנו שמענו לפני הרעיון עם חבר הכנסת רמון את יעקב אחימאיר מכמה קלפיות בהתיישבות העובדת. זה כמובן ברור שם קל ומהיר לספור את התוצאות, אבל האם יש משמעות לתוצאות האלה מבחינת המדגם שלנו? בהחלט לא. יש קשר בין זריזות בגמר הספירה לבין החד-צדדי או לבין ההומוגניות של הקלפי. איזה קלפיות יגיעו מאוחר? הקלפיות שבהם יש בערך משקל שקול, מספר שקול של בוחרי המערך ובוחרי הליכוד. הקלפיות המעניינות. הקלפיות האלה, שם יהיה מאבק על כל קול, ינסו לפסול את החוקיות של קולות וכיוצא בזה. ולכן רק מדגם יכול לתת תחזית. תוצאות מוקדמות נותנות תחזית מוטעית. מינה? את ממש מסכימה לכל מה שהוא אומר.